כאבי ראש ומיגרנות הם תופעה מאוד בעייתית ושכיחה. עכשיו, אותם אנשים שסובלים מהתופעה הזאת, ואם אתם אחד מאלה, אתם יודעים בעצמכם שזה משבש את איכות החיים שלנו. לפעמים זה מנטרל אותנו הרבה זמן מלחזור לחיים נורמליים ותקינים. הפתרון האולטימטיבי בדרך כלל הוא לקחת תרופות, אבל המחשבה של לקחת תרופות לאורך זמן היא יותר בעייתית, בשל תופעות לוואי שקיימות לתרופות. ואני רוצה להציג לכם איזשהו פתרון, שהוא לא תרופתי, הוא טבעי, באמצעות רטטים חשמליים קטנים, נעימים, ששמים אותם, שמעוברים באמצעות מדבקה על המצח, ויכולים לעזור לנו בשני דברים. אחד, בטיפול כאן ועכשיו להורדת הכאב. תוכנית אחרת היא טיפול מניעתי. זאת אומרת, מי שיש לו התקפים בתדירות גבוהה, אז זה שווה לעבוד בצורה מניעתית. מהניסיון שלי, אנשים שמשתמשים במייגרן ריליף פשוט מקלים בצורה משמעותית על הכאבים שלהם וחוזרים לחיים נורמליים.